דיברנו על הביטחון שלהם. האם הם זוכים אבל לסיוע? האם החברות הגדולות זוכים לסיוע ישיר או עקיף של הממשלה והרגולטורים, ובפרט אני מדבר על הממונה על ההגבלים העסקיים? הסיוע יכול להיות במתן היתרים מופרזים או בשתיקה, בהתעלמות מצעדים לא תחרותיים. מיכאל, נתחיל איתך. קשה לי לענות בשביל ההגבלים העסקיים, אבל מה אני יכול להגיד, שזה נכון שהכל מתחיל מרצון פוליטי. ודיברת על משה כחלון וזה נכון. אפשר להגיד שכל משרד התקשורת היה ממש בעד, והם עבדו בטירוף בשביל הרפורמות. שהשר החדש גלעד ארדן עושה את כל המאמצים בשביל לשמור על התחרות, כי הוא הבין שהקרב הוא לא נגמר, ועושה את זה יום יומי, שלב אחרי שלב, ורוצה לפתוח גם בתחרות בדברים אחרים כמו הטלוויזיה, הקו הבתי, הדור הרביעי בסלולר. ופה צריך גם, לפחות בטלקום, לפחות בסלולר, לראות את המציאות מולנו. אם אין רצון פוליטי, לא לעשות, אבל לתת את האפשרויות, לתת את הזכות לאחרים לעשות, וכשאני אומר לאחרים, למי? ליזמים, מחוץ לקופסה, לא קשורים לאף טייקונים. דרך אגב, זה היה כתוב מפורט במחז שלנו. סלח לי מיכל, אתה לא עונה לי. כולם נהדרים, ממשלה מדהימה, תעזוב אותי. זה לא מה אני אומר. אני שואל, האם הממשלה באיזושהי צורה ראית עזרה למתחרים, לשחקנים הגדולים? אתה יודע, אפשר לראות את הצד השני של המטבע שסיפרתי. כי אני דווקא בענף שלך יכול לספר לך גדולות ואין צורות איך עוזרים להם. אבל תן לי שנייה. למשל, אני אעזור לך בכל זאת, אני רואה שאתה מתקשה. אז אני אעזור לך. תן לי לסיים. הרפורמה, אני אתן לך לסיים. הרפורמה בסלולר, למשל, הנושא של בניית התעריף של האינטרקונקט על בסיס של חישוב מאוד צר, של long run incremental cost, מי שמכיר. את אותה רפורמה היה צריך לעשות copy-paste על בזק לפני 5 שנים. אבל עד היום אנחנו מחכים, הם נלחמים, משרד התקשורת, יום, יום, יום. רק את ה-copy-paste, לעשות את אותה רפורמה, בול, אגב, לא צריך לעבוד על זה. לקחת את אותם כללים, לא רק של האינטרקונקט, גם של מה שנקרא MVNO, הרשתות המלאכותיות. בעולם זה נקרא FVNO, Fixed Virtual Network Operator. איפה הם? בזה כלום, נאדה. רק שתדע, אני מסכים איתך שיש הרבה מה לעשות, אבל אני עוד יותר מסכים איתך שכל הרפורמות שהם עשו והם עושים עכשיו, התוכנית של הרפורמות היה במשרד לפני כ10 שנים, לא 5 שנים. אז ולמה עצרו את הכל? מישהו סיפר לי, אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, שעד עכשיו ביקשו ברכה מהטייקונים לפני לעשות רפורמות פוליטיות לגבי הכלכלה. שאם תיחת של השוק, מה אנחנו עושים, התמיכה שאנחנו מקבל מהקהל, הדברים הם מתחילים לשנות. אבל אתה יודע, אני יזם קטן, אנחנו חברה קטנה, אין לי מושג מה קורה במשרדים. אני לא מוזמן בהגבלים העסקיים, במשרדים, אין לי חברים שם, אין לי אף אחד שאני מכיר. אז אני מנסה יום יום להגן על מה אנחנו עושים, להגן על הרפורמות, וכמוך, להגיד, חבר'ה, אתם רואים שזה מצליח בסלולר. אתם רואים שכמה מיליארדים החזרנו לצרכן הישראלי. תנו לנו וליזמים אחרים, לחברות אחרות, את האפשרויות להתחרות בדואופול, יס בזק ועוד. מחכים ומקווים שזה יגיע. אני אתן רק מספר אחד ופרט קטן. הטריפל פלי בארץ, אינטרנט, תשתית ו-ISP, טלפון, קו ושיחות וטלוויזיה, עולה 350 שקל לחודש. בצרפת, בפרי, פועבתי במשך 7 שנים, עולה 30 יורו, 150 שקל. אני לא יכול להבטיח שזה יהיה המחיר עם הפתיחת של השוק, כי אני לא מכיר את המחיר של השוק סיטונאי ושל הרגולטור. אבל רואים פה שיש פער יותר מ-200 שקל לכל חודש, לכל בתי אב. זה ים של כסף, ויותר מזה, יש כל כמה מיני סקרים שמראים שיותר ויותר האוכלוסייה היא חלשה, יותר ויותר הבידור המרכזי הוא הטלוויזיה. ואז אוכלוסייה חלשה משלמת את הבידור המרכזי שלה ביוקר ופי שתיים, יותר מפי שתיים מהמחיר בחול באירופה. אז כן, צריך עוד רפורמות פוליטיות. אני לא יכול לענות לך מה קורה
מתחת הקיים. רמי, מיכאל הוא נחמד, הוא צורפתי, הוא מנומס, הוא מכבד את הממשלה, אולי ממך נקבל תשובה יותר... אין שום צל של ספק שהרגולטור אשם בסופו של דבר בכל מה שקורה ובמה שקרה. הרי במיוחד בסוללר, אני נכנסתי לפני גולן לתחום. מי שחולל את המהפך והוריד מ-60 אגורות ל-20 אגורות לדקה, זה רמי לוי בהתחלה. 8 חודשים, למעשה מי שעזר לכחלון ליישם את מה שהוא רצה ליישם, זה אני. קפצתי למים, למרות זאת שכולם אמרו שרמי לוי לא מבין בזה ולא כלום. אני הורדתי מ-600 שקל את החשבון ל-100 שקל, ל-100, 110 שקל. עכשיו אנחנו רואים תחרות, ותחרות זה טוב, זה על 10 שקל פה, 10 שקל שם, זה בסדר גמור. מי שהיה אשם למעשה בכל מה שקרה בסוללר, זה הרגולטור שנתן להם לעשות קרטל. ברגע שיש קרטל, אי אפשר לעשות כלום בסופו של דבר. ברגע שאתה שובר את הקרטל, ואתה שומר שלא יהיה קרטל, ואתה דואג שיהיה תחרות חופשית, אני אומר לכם שבסופו של דבר, הכוח בידיים של הצרכן. אבל אם הרגולטור מאשר להם לעשות קרטל, לצרכן לא יהיה כל כך כוח. ושתדעו כל אלה שיושבים פה, הכוח הוא בידיים שלכם ולא בידיים של אף אחד אחר. אתה יודע, רגולטור, אני מרשה לעצמי לעבור לצד של העם, ורגולטור זה מילה גדולה. אנשים שואלים, מה זה רגולטור? מה זה אומר רגולטור? יש איזה משהו כזה, מועצה סודית שהיא רגולטור? אני אסביר מה זה רגולטור. אתם יודעים, אבן קטנה בנעל, לא הורגת אותך. לי היה בצבא, הלכתי 60 קילומטר, הסמל שלי לא הרשה לי להוציא את האבן מהנעל, הנה אני חי, היא לא הורגת אותך, ואתה רוצה למות כל פסיעה. זה מה שמאפיין אבן קטנה בנעל. היא לא הורגת אותך, אבל כל פסיעה אתה רוצה למות. מה אני מתכוון? סנדוויצ'ים. אתה מביא סנדוויצ'ים, אתה יודע שכל העולם יחפש אותך, אתה בודק מה החוק. אתה רואה שאם תביא סנדוויץ' ארוז אחד אחד, אתה לא נכנס במחיר, אתה לא יכול למכור ב5 שקלים. מה עושים המתחרים שלך? שולחים שליח, מתאמים משרד הבריאות אחרי זה תלונה, לא איתם, לא מתאמים חס וחלילה, אבל שולחים גם תלונה במקביל. אתה בדקת לפני שפתחת ואמרת, אתה חכם, מחזיק מעצמך חכם, מחזיק מעצמך פורץ דרך, אתה אומר, זה צריך להגיע מהמפעל לסניף ארוז. בוא נתחכם, נארוז 48-48, עם מדבקה, עם פג תוקף, נביא את זה לסניף ב-48-48 במגשים, חסכת כמו 0.5 שקל לסנדוויץ'. איזה סבבה, גם טרי, גם נראה יפה, גם מצוין. עושים לך תחקיר, מגלים שהבאת בערב הזה, במקביל דונה, למחרת מופיע משרד הבריאות אצלך. לא, צריך פג תוקף. אתה אומר, אבל אני מביא מגש, אני פותח וגומר אותו. לא, הבן אדם, זה גבולי, זה, אתה יודע, אי אפשר, אתה יכול להילחם בזה. עכשיו תילחם, תסגור את החנויות שלך ל3 שבוע עד שתילחם, אתה לא יכול. אז הסנדוויץ' עכשיו מגיע עם מדבקה וארוז, הנה הלך 0.5 שקל הסנדוויץ', אם אני לא חזק כלכלית, אני מפסיק למכור את הסנדוויץ' ב5 שקלים, אני חזק כלכלית, אני אסבסד. הנה זה רגולטור, אתה רוצה לשמוע דוגמה לרגולטור? אני נכנסתי עגלה תינוק עד 2002-2003, לא חשבו שעגלה משולבת, ממילא אספת קונה, וואלה, קנו ב-4,000-5,000, אף אחד לא התעונן, חשבו שגזירת גורל, כשאתה היית קטן, קנית, כשהבת שלך הייתה הראשונה נולדה או הבן, קנית לעגלה ב-4,000 שקל משולבת. היום קונים ב-1,000 שקל, אתה יודע איך זה ישתנה? רגולטור. עלה 15-20,000 שקל לבדוק עגלה. אם אתה יבואן ורוצה לפרוץ דרך ולהביא עגלות ב-200,000 שקל, 15,000 שקל זה 7-8% מהמוצר. אנשים לא יודעים שבכל מוצר שהם קונים רק מכון תקנים. רק מכון תקנים, אתה מביא 2,000 פריטים ממשהו ואתה משלם 1,700 שקל, וואנה, זה 15%, כמה זה? לא יודע, 8-9%, רק כמו מכס. אז אני הייתי צריך לבחר לנשיאות לשכת המסחר, יושב ראש חטיבת היבואנים, להיכנס בוועד הפועל של מכון תקנים, ואופס, נהיינו דוקטור בייבי, עגלה משולבת ב-1,000 שקל. עוד פרט, עוד צעד, זה רגולטור. רגולטור זה שכל אחד, מי שפה לובש משהו, משתמש בצעצוע או משהו, 20%. מכון התקנים זה יותר ממכס, כשזה אותו מוצר מייצרים עבור איתו איזו רס, ואלף מעבדות בדקו את זה ונותנים לך אישור, אבל... ויש החלטה שהמעבדות מחוץ לארץ יתקבלו פה. מכון התקנים מבחינתו זה כלום. רגולציה, רק רגולציה שאתה מעביר, אני יושב בוועדת תקינה, שאתה כבר מביא לוועדת תקינה, תיקון לתקינה, אז מיד יש לך 4 הסתייגויות שעוקרות מהשורש את כל העסק שלך. זאת אומרת, תיקונים לתקינה. זה נקרא רגולציה. הם לא יודעים מה זה רגולציה. רגולציה שאומרים לך, הכל, אתה צודק. מה, אנחנו לא רוצים לטובתכם? מה, אנחנו לא רוצים שתהנו? מה, אנחנו... בטח שרוצים. אבל, האבל הזה קובר אותך. זה...
אתה יודע, כשהייתי צעיר יותר, היום זה כבר פחות אמרו שמדינת ישראל זה המדינה הבולשוויקית שעוד נשארה בעולם. ככה כשהייתי קטן אמרו, אתה יודע מה זה בולשוויקים? רק שזה לא בולשוויקיות. קומוניסטים, ההבדל בין קומוניסטים ובולשוויקים, שאצל קומוניסטים כולם שווים, אצל בולשוויקים יש כולם שווים חוץ מאלה ששווים יותר. מדינת ישראל זה הבולשוויק, המדינה הבולשוויקית. אבי, אם אתה הולך מספיק שמאלה, אתה מגיע ימינה. כשאתה מגיע עם בולשוויקיות מוגזמת, זה הקפיטליזם. בדיוק, זה הקפיטליזם. כולם שווים חוץ מאלה ששווים יותר. זה בולשוויק. אז עכשיו בוא נדבר על דברים אחרים. בכל זאת, שלושתכם פרצתם דרך גם באמצעים שיווקיים. מה, אם אתם יכולים להגיד בשני משפטים, מה היה הלב של האסטרטגיה השיווקית שלכם? רמי, נתחיל בך הפעם. הלב של האסטרטגיה השיווקית שלי זה פשוט מאוד הצרכן. ברגע שהבנתי שאתה צריך לתת לו את מה שהוא צריך, את המחיר הטוב ביותר, שזה לא בא על חשבון איכות ושירות, הרי למה אני, איך אני התחלתי בכלל את העסק שלי? התחלתי את העסק שלי, אני אספר לכם. לפני 37 שנה, חודשיים לפני שהשתחררתי מהצבא, אמא שלי ביקשה ממני שאני אעבור לעזור לה לעשות קניות בשוק מחנה יהודה. נסענו באוטובוס, קו 7, עד עכשיו אני זוכר את המספר של האוטובוס אפילו, נסענו, ירדנו, היא אמרה לי, רמי, בוא נלך לרחוב השקמה למטה, כי ברחוב השקמה היו כל הסיתונאים. ואז היא רצתה לקנות שתי קופסאות רסק בזול, היא באה לאחד הסיתונאים. ואז היא אמרה לו, אני רוצה שתי קופסאות רסק, והוא אמר לה, גברת, ככה בעד, אנחנו לא מוכרים. זה לא שהוא היה אדם רע, אלא כנראה שזה היה מהווה לו לטרחה, כל הסיפור הזה שבאים, מבקשים לנו שתי קופסאות או שלוש, בזמן שהוא מוכר בקרטונים. ואז עלה לי רעיון, ולסבא שלי היה מחסן בגודל של 40 מטר ברחוב השקמה, ואז עלה לי רעיון שאני אפתח חנות במחיר סיתונאי לצרכן. ומה עשיתי? השתחררתי מהצבא, אני זוכר, באתי לאותו מחסן שהכל הרצפה הייתה חלודה, פלורוסנטים לא היו, כלום לא היה. באתי, צחצחתי את הרצפה, צבעתי את הקירות, שמתי מדפים, המדפים פעם היו עוד, אתה יודעים, קותחים בקיר, להרכיב מדף היה לוקח הרבה זמן. הרכבתי את המדפים, באתי לסיתונאים, ואמרתי להם, מי עכשיו ועלה, כל אלה שמעבים לכם טרחה, תשלחו אותם אליי. לקחתי סחורה מהם, שמתי על המדף ומחרתי במחיר שזה עולה לי. למה מחרתי במחיר שזה עולה לי? כי הבטחתי שאני אתן במחיר סיתונאי. ואני קניתי מהם, הייתי צריך למכור את זה באותו מחיר שזה עולה לי. ונתתי לאותו לקוח שבא לקנות אצלי, גם במחיר סיתונאי, גם איכות, וגם שירות. חייכתי לו ופינקתי אותו. אחרי 3 חודשים, יצרתי מחזור, יצרתי לקוחות, והתחלתי לקנות מאיפה שהם קונים, והתחלתי להרוויח את הפער. ואז אני הבנתי דבר אחד, כל מי שרוצה להצליח בחיים שלו, צריך לעשות כל מה שהוא עושה, בלהטיב קודם כל עם הצרכן. וברגע שהוא מטיב עם אותו בן אדם שהוא משרת אותו, באופן אוטומטי הוא מטיב עם עצמו. זאת הדרך. אבי? התחיל רמי בסיפור איך הוא פתח. תראה, בשנת 2000 קרו שני דברים. אחד אישי ואחד כללי. הראשון קניתי מרצדס. תכף אני אסביר למה אני אומר את זה, לא כדי להשוויץ. השני, פתחו את תחנות נוחות הראשונה בגוש דן. תחנת דלק אורלי בגבעת שמואל, הייתה של דלק, עשו שם את המנטה הראשונה, 2000-2001. צאתי מהמרצדס עם חבר, נכנסנו חנות נוחות, לא רציתי לסחוב את התיק, לקחתי 50 שקל. נכנסתי, אני לא אשכח את היום הזה בחיים. קפה חם, 18 שקל, קפה ברד, זה היה חדש בארץ, 22 שקל הם לקחו. ברלה קינמון, הוגת ברלה קינמון, 12 שקל, מסטיק אורביט היה חדש אז במדינה, 7 שקל. אחרי זה הם ירדו 5-4, היום חזרו ל-6. אני לא, אני עוקב אחרי זה, כי זה הפריע לי. ואתה מוכר 5, לא? רגע, שנייה, דקה. תכף תשמע את הסיפור. תשמע, אני לא מוכר אורביט. אני מוכר שניים אורביט ב-5, רמי. שניים אורביט ב-5, עכשיו בוא נגיע. אני חזרתי לאוטו להביא 8 שקלים. חזרתי לאוטו, לא הספיק 50 שקל. אתה יודע מה? נשרפתי. לידי היה אוטו טנדר של סוכן מעליות של אלקטרה. אמרתי, אם אני יוצא ממרצדס, אני נשרף. מה הוא מרגיש? החלטתי לפתוח חנות, שכרנו מקום והגענו לסיכום, ב-2002 כבר לקחנו מקום ואז נהייתי שותף שבני גאון, נהייתי תרוד, עצרנו, ביטלנו, פתחנו חדש. מה זה קשור לאסטרטגיה שיווקית? עוד לא הבנתי. אני אענה לך, אסטרטגיה שיווקית כמו שהוא אמר, היה פעם לפני 240 שנה יהודי שקראו לו רב ישראל מסלנט, הוא היה נשיא תנועת המוסר, הוא לימד אותנו התנהגות, והוא אמר שאת אהבת ישראל הכי גדולה, אהבת השני, אהבת הזולת הכי גדולה, הוא למד משני גויים בבית מרזח. הוא חזר מהישיבה מאוחר, היו שני גויים שיקורים, והוא אחד שיקור אומר לראשון, איוון, אתה אוהב אותי? הוא אומר לי, אני אוהב
אותך כמו שאני אוהב את עצמי. אז הוא אומר, אז תגידי מה כואב לי. הוא אומר, איך אני יודע מה כואב לי? הוא אומר, אם היית אוהבת כמו שאתה אוהב את עצמך, היית יודע איך כואב לי. זה מה שאמר לך רמי לוי. אני חשבתי על הנהג מונית. הנהג מונית לא צריך שיתנו לו כיסא נוח ומזגן, יש לו במונית, הוא רוצה קפה בחמישה שקלים. תבין את השני, סבא שלי אמר לי, אתה רוצה להיות סוחר טוב, מה שנקרא, תן לשני, תבין לשני מה חסר לו. תדע, זה נקרא, מה זה נקרא למכור קרח לאסקימוסים? הרי יש להם מלא קרח. אבל לפעמים אתה מגלה שהוא צריך קוביות קרח לוויסקי. תן לו רק את הקוביות קרח וויסקי, זה לא עוזר שיש לו מלא קרח בחוץ. תדע מה חסר לשני, תבין מה כואב לשני, תוכל למכור לו, תוכל להצליח. זה האסטרטגי. ואני באתי למעצבת, שפתחתי את החנות, ובזה אני מסיים את העניין, אמרתי, תקשיבי טוב. לא אמרתי שאני פותח חנות בחמישה שקלים. אמרתי להפוך, לא תאמין. אמרתי, תקשיבי, אני הולך למכור קפה מצוין, עוד לא החלטתי עם 20 או 25 שקלים, אני רוצה שמישהו ייכנס לחנות, הוא ירגיש שזה כל כך נראה טוב, שאף על פי שזה טייקווי, ואף על פי שזה 20 שקל, לא 15 שקלים, היה שווה לו. היא אמרה לי, אני אעשה לך כזאת חנות. אחרי שהיא גמרה את החנות, אמרתי, עכשיו בוא נגלח, אני אמכור ב-5 שקלים. היא אמרה לי, אתה משוגע. המוצר הטוב, החנות שנותנת באדם תחושה שהוא לא בא למזבלה ונותן לו 5 שקלים. הוא בא, איך רמי דואג שגם יארזו לך. היותר יקרים ממנו לא דואגים שירזו לו. כבר נותנים לך, תגיד תודה שמחרנו לך. הוא אומר, לא, אני לא אומר לך, אני אומר לך תודה שבאת, אני נתתי לך בזול וגם אני ארוז לך. תן לבן אדם לקנות במקום שגם אתה מכבד אותו, את המוצר שטרחת והבאת לו את הטעם המדויק, ועשינו 30-40 מבחני טעימות. ואת כל זה, תן לו בזול ותשמור על הזול ותשמור על האיכות, אתה תנצח.